שלום לכולם. ערכנו במיוחד לכנס הזה סקר מקיף בקרב בני הנוער הישראלים והרגלי הקנייה שלהם באינטרנט. אנחנו נשווה את הנתונים האלה גם לנתונים עולמיים של בני נוער ברחבי העולם וגם לנתונים של מחקר מקיף שערכנו בקרב האוכלוסייה הבוגרת בישראל ממש לפני כמה חודשים. אתם תראו שהנוער הישראלי הם למעשה מעצמת קניות בינלאומית בכל מה שנוגע לאינטרנט. החבר'ה הצעירים מתנהגים כמו בוגרים, צרכנים מאוד מאוד חכמים, ואתם תראו עוד מעט על מה אני מדבר. אז קודם כל אנחנו ניגע בנתונים שמדברים על כמה אחוז מבני הנוער קונים, באיזה תדירות הם קונים. עוד רגע. אנחנו בעצם לראשונה נחשוף את המוצרים שבני הנוער קונים באי-ביי, אנחנו נערוך בעצם השוואה שלהם גם אל מול המחירים בארץ ונראה כמה בני הנוער חוסכים. ושאלה שלא פחות מעניינת הרבה אנשים זה מאיפה מגיע הכסף הזה שמשמש לכל הנתונים של הקניות המדהימות שאתם הולכים לראות, ואני חושב שגם פה הנתונים כלפי בני הנוער הישראלים מאוד מאוד מחמיאים. אבל קודם רציתי לספר לכם קצת עלינו, על אי-ביי ישראל. אז זה המשרד שלנו, אנחנו מחולקים גם למרכז פיתוח וגם לחטיבה עסקית בארץ, מעסיקים בערך 300 עובדים, ואנחנו עושים כל מה שצריך בעצם בשביל לעבוד עם הקהל הישראלי, גם עובדים עם מוכרים ישראלים, יצרנים, יבואנים שמייצאים החוצה, וגם כמובן עם הקהל הישראלי שקונה באי-ביי. אנחנו נספר לכם גם נתונים מאוד מאוד מעניינים על זה היום. אז כמו שאמרתי, מכון המחקר של מיכל ברומר ערך עבורנו מחקר, כמובן אובייקטיבי, שכלל 500 בני נוער בגילאי 12 עד 17, ושאלנו אותם די הרבה שאלות. יש כמובן את המחקר המלא, יהיה זמין לכל מי שירצה. פה אני מציג את עיקר הדברים הרלוונטיים והמעניינים עבור הקהל שהגיע היום. השווינו את זה לנתונים שלנו יש באי-ביי, השווינו את זה לנתונים בינלאומיים והשווינו את זה לסקר של מבוגרים, כדי לתת לכם באמת תמונה מקיפה יותר על ההתנהגות של בני נוער באינטרנט, מה מניע אותם לקנייה, איפה הם קונים, כמה הם קונים. אני מחלק את המצגת לשלושה חלקים מרכזיים. יש לי בעיה מאוד גדולה עם הקליקר, אם מישהו מההפקה יכול לעזור לי. כמה בני הנוער קונים באינטרנט? משהו לא עובד בו טוב. איך הצעירים בעצם מתכננים את השופינג, מה גורם להם לקנות, איפה הם נחשפים למוצר, איך הם בודקים על המוצר ואיך הם מקבלים את החלטות הקנייה, והאתרים האהובים עליהם, האם הם קונים יותר בארץ, קונים יותר בחול ובאיזה אתרים. אני חושב שהמידע הזה מאוד רלוונטי, כל מה שהולך להיות כאן היום עבור מי שהגיע לכנס החשוב הזה, שיש לי את הזכות לקחת בו חלק כבר שנה שנייה ברציפות. אז בואו נתחיל במספרים הבאמת מדהימים של כמה בני נוער הישראלים קונים. אז 85% מבני הנוער בעצם קונים באינטרנט. זה אומר שבשנה האחרונה הם ביצעו לפחות עסקה אחת. זה יכול להיות מהזמנת מוצרים פיזיים שכולנו מכירים ומזהים את זה מאוד כקנייה באינטרנט, אבל זה יכול להיות גם חופשה, כרטיסים, או קנייה של מוזיקה או שדרוגים בתוך אפליקציות. כל דבר כזה היום הוא בעצם e-commerce, הטרנזקציה נעשית באמצעים דיגיטליים. אנחנו רואים את זה כמובן חודר יותר ויותר גם למבוגרים, אבל אני חושב שהנתונים האלה בשביל אוכלוסייה כל כך צעירה הם מדהימים. גיל הקניות הממוצע בישראל הוא 13. עכשיו, כשאנחנו יורדים לעומק הנתונים קצת, אז אנחנו יכולים לראות שבעצם ככל שהגיל עולה, אנחנו רואים אחוזי כניסה הרבה יותר גבוהים. זה כמובן נובע גם מהעובדה שאתם עוד מעט תראו, אבל שככל שהגיל עולה, יותר בני נוער משתלבים במעגל העבודה, הם מפתחים עצמאות כלכלית, והם יכולים להרשות לעצמם גם יותר לקנות באינטרנט. עוד דבר מאוד מעניין ששאלנו את שתי הקבוצות השונות האלה, שאלנו אותם באיזה גיל הם התחילו לקנות. וכששאלנו את בני ה-17 היום, הם התחילו לקנות בגיל 14. כששאלנו את בני ה-13, הם התחילו לקנות בגיל 11. זאת אומרת, תחשבו מה קורה פה בעצם. ילדים שמתחילים לפתח הרגלי צריכה וצרכנות מאוד מתקדמת של השוואת מחירים, של הסתכלות על מגוון גלובלי של מוצרים. תחשבו איפה החבר'ה האלה יהיו עוד 20-30 שנה, שהם יהיו בני 30, 40, 50. אם אנחנו המבוגרים קונים כבר 95% מאיתנו קונים באינטרנט, איפה בני הנוער יהיו? איזה ממשקים יהיו עבורם? אני מאמין שהיום חלק עצום מהקניות שלהם יעבור פשוט להיות דיגיטלי בלי בכלל לעבור תהליכים שאנחנו עברנו,
ואנחנו עוד מעט גם נראה מה היתרונות והחסרונות שהם רואים, מה שיעזור לכם המשווקים בעצם לעזור להם לקנות אצלכם. כשאנחנו עושים השוואה עולמית, אז אני חושב שגם פה הנתונים הם מדהימים, לא פחות ממדהימים, כי אני רואה את ישראל בראש הרשימה כמעט עם 85% מבני הנוער שקונים באינטרנט, ולפנינו יש את בריטניה, אבל קחו בחשבון שבריטניה הם דוברי אנגלית. אצלנו רוב הקניות, כמו שתראו בהמשך, מתבצעות באתרים בינלאומיים. זאת אומרת שגם השפה היא לא חסם עבור בני הנוער, היא מפתחת בשבילם הזדמנות מאוד גדולה, ויחד עם זאת, אני חושב שאני משווה את זה כן לאנשים ששפת האם שלהם היא אנגלית, שלהם הרבה יותר קל ויותר נגיש לקנות באינטרנט, כמעט בכל מקום בעולם, אז פער של 5% הוא מאוד מאוד קטן. מה שעוד מופיע פה מעניין בעיניי זה ארצות הברית, כלכלה כל כך מפותחת שבעצם שם התחיל האי-קומרס, המסחר באינטרנט בשנת 95, רק 70% מבני הנוער. ואם תיקחו את דרום קוריאה, דרום קוריאה היום היא המדינה שבה כמות העסקאות באינטרנט היא הכי גבוהה בעולם. היום מעריכים שבדרום קוריאה בין 15% ל-18% מכלל ההוצאות שאנשים מוציאים ביומיום שלהם מתבצעות באינטרנט. רק להשוות את זה לישראל, על ישראל אנחנו מדברים על 1.5%. אז תבינו כמה בני הנוער מקדימים את האוכלוסייה הבוגרת בישראל והופכת אותנו להיות בעצם מעצמה של אי-קומרס על פני הרבה מדינות מפותחות מאוד בעולם. כשאנחנו משווים את זה למבוגרים, אז כמו שאמרתי בסקר של המבוגרים, 95% מהמבוגרים קונים באינטרנט אל מול 85% מבני הנוער, שבעיניי זה גם פער מאוד קטן, שבלי ספק הולך ומצטמצם בשנים הקרובות, וכמובן ככל שיעברו השנים ובני הנוער נכנסים לעולם של קניות באינטרנט הרבה יותר מהר, אז המספר הזה ישאף ל-100. אין לנו ספק בזה בכלל. אם אני רוצה לראות כמה הם קונים, אז הנוער הישראלי קונה בממוצע 27 פעמים באינטרנט בשנה. זה נתון מאוד מאוד יפה, אם אני משווה את זה גם לאוכלוסייה הבוגרת שקונה 36 פעמים בשנה, אז גם פה אתם רואים שהפער הוא לא מאוד משמעותי. להפוך את הנתונים לקצת יותר ברורים, אז בעצם בני נוער קונים בעצם פעמיים בחודש, אל מול מבוגרים שקונים 3 פעמים בחודש. זה אומר לנו המון על כמה הם מוכנים לבוא ולהיות באינטראקציה עם ממשקים דיגיטליים. אני יודע שאת חלקכם זה מעניין וגם את זה נספר, הם קונים יותר בסמארטפון, הם קונים יותר בדסקטופ, באיזה אמצעים הם משתמשים לקבל את ההחלטות האלה, גם את זה אני אספר עוד מעט, יחד עם הסכומי קנייה הממוצעים שלהם. אבל אני חושב שפעמיים שצעירים בני 12 עד 17 קונים באינטרנט בחודש, זו הזדמנות עצומה למשווקים לדבר אליהם. אז הנוער הישראלי קונה בממוצע, בקנייה ממוצעת $17. אני אגיד גם איך זה ביחס לעולם, אבל בגדול אנחנו מסתכלים על תקציב חודשי של $35 לקנייה, שזה לא מעט כסף. $17 זה בערך 66 שקלים לקנייה, אז אתם יכולים להבין שיש מגוון מאוד גדול של מוצרים שנכנס תחת הקטגוריה הזאת. אנחנו רואים כמובן שיש פחות שמוציאים יותר כסף, אבל אם תסתכלו עדיין, מי שמוציא למעלה $50, זה בעצם 200 שקל בקנייה, זה לא מעט בני נוער. ותכף גם נדבר על המספרים האבסולוטיים שעומדים מאחורי האחוזים האלה. אבל אתם יכולים לראות את המספרים מול עיניכם, בעיניי מספרים מאוד יפים, הם לא גבוהים, הם יחסית שמרניים לקניות באינטרנט, אבל אני חייב להגיד שזה טוב שזה ככה. כי חלק מהחינוך, ואני גם מדבר על קניות עם ההורים עוד מעט, חלק מזה זה גם ללמוד איך לקנות באינטרנט ואיך לתכנן את הקנייה, ולא רק לבוא אימפולסיבית ולבזבז כסף. ואת זה בני הנוער עושים היום הרבה יותר טוב מאיתנו המבוגרים. אני מזמין אתכם דרך אגב לצלם את השקפים האלה, יש פה המון נתונים מאוד מעניינים שיכולים לעניין הרבה אנשים שנמצאים פה ובכלל. אז בהשוואה לארצות הברית, אם דיברנו על $35 בחודש, אז בארצות הברית מדובר על $105 בחודש, שזה סכום מטורף. אז נוער שמוציא $1,266 בשנה, זה בלי ספק דבר ענק. אנחנו נראה את המספרים האלה כמובן הולכים וגדלים, אנחנו רואים גם את המגוון הרחב יותר שגם המבוגרים וגם הצעירים קונים, ככל שהם הופכים להיות צרכנים מנוסים יותר. גם אתם, מי שיושב פה, אני בטוח ש 95% לפחות מכם קנו באינטרנט בשנה האחרונה. הקניות הראשונות שלכם גם לא היו של $200-$300. הן היו קניות ראשונות של לבדוק איך זה עובד, להזמין משהו, לחכות לו לפעמים שבועיים, שלושה, לקחת את הסיכון. פה כמובן שאצל בני נוער ההכנסה הפנויה היא הרבה יותר קטנה מאשר אצלנו, אז הם הרבה יותר זהירים גם עם הקניות, לפחות הראשונות שלהם, עד שהם צוברים ביטחון בעצמם, בפלטפורמה שהם קונים ממנה, ויכולים לקנות גם בתדירות יותר גבוהה וגם בסכומי כסף יותר משמעותיים.
השקף הזה יסכם לכם את, את המספר המהותי ביותר שרציתי להגיד פה היום, משהו שאני חושב שאתם תזכרו אחרי השקף הזה. אז אם אני מסתכל על סך כל האוכלוסייה של בני ה-12 עד 17 במדינת ישראל, אנחנו מדברים בערך על 550 אלף אנשים. אם נסתכל ש-85% מהם בעצם קונים באינטרנט, זה קרוב זה בערך 460 אלף. ואם אני מסתכל על סכום קנייה ממוצע חודשי של 35 דולר, שזה 146 שקלים, אתם מסתכלים פה בעצם על תעשייה של 800 מיליון שקל שהייתה רק בשנה האחרונה בישראל. אני יכול להגיד לכם שכלל הקניות בישראל מוערכות ב-10 מיליארד שקל. אנחנו מדברים על כמעט 10%, בעצם 8%, שמתבצע על ידי בני נוער כבר היום. אלה שקונים בסך הכל פעמיים בחודש, בסך הכל ב-17 דולר בממוצע, הם אלה שכבר מניעים 8% מהכלכלה הזאת בישראל. ככל שהשנים יעברו, החלק שלהם היחסי אל מול המבוגרים רק ילך ויגדל ויהיה הרבה הרבה יותר משמעותי. ספוילר, למה הצעירים קונים באינטרנט, זה בגלל המחיר. ואחד הדברים שאנחנו רואים באי-ביי, את המוצרים שבני הנוער קונים, הם באופן מובהק באים ממקום של חיסכון. ואני רוצה להראות לכם כמה מוצרים שהיו מאוד פופולריים בשנה האחרונה אצל בני נוער, בקניות אצלנו באי-ביי. אז כל עולם הסמארטפונים והאקססורים מסביבו, זה התחום המוביל בצורה מאוד מאוד משמעותית. לדוגמה, כל הסוללות החיצוניות להטעין את הטלפון. המוצר הזה היה מאוד פופולרי עד לפני, אני יכול להגיד לכם, שנתיים, שלוש, והייתה לו קצת ירידה, ובשנה האחרונה הוא מאוד מאוד מתחזק. יכולים להניח למה? פוקימון גו, שמעתי פה משמאל, אני בכנס צעירים, אז לא חוכמה, אבל כן, פוקימון גו גרם לאנשים שוב לקנות, הם מסתובבים בחוץ בני הנוער, הם רוצים את הטלפון כל הזמן עובד, הם צריכים את מקור האנרגיה צמוד אליהם, מותר לציין כמה זה חשוב, כבר 25 אלף כאלה נקנו אצלנו מתחילת השנה, אתם רואים את החיסכון, הוא של 60%, זאת אומרת, בעיני אותו צעיר להגיד, אני אחכה שבועיים לקבל מוצר מחול, ואני אחסוך עליו עכשיו סכום כל כך משמעותי, שווה לו. כל סטים של עדשות, ברור לנו כמה משמעותי זה הצילום בסמארטפונים, כמה אנחנו רוצים להוציא את התמונות יותר יפות, הסטים של עדשות. יש לנו את המגדיל מסך, אם אנחנו רוצים לראות עם חבר, חברה, את מה שקורה בסמארטפון, לא צריכים להצמיד ראשים סביב המסך. יש לנו בעצם את הגאדג'טים האלה שמאפשרים לנו לראות קצת יותר מקרוב ובעצם לחלוק את החוויה עם עוד חברים. וזה האמת מוצר מפתיע, נגני MP3, הספדנו אותם כבר לפני כמה שנים, אבל עדיין אנחנו רוצים לשמוע מוזיקה, ולא לכל הצעירים יש סמארטפון, ולפעמים אנחנו גם רוצים להפריד, אבל תראו, בדולר 80 לקנות נגן אל מול מחיר של 18 דולר בארץ, פשוט קונים בכמויות, גם נותנים מתנה לחברים, סכומים באמת מגוחכים של קנייה. מוצרים קצת יותר עדכניים, כל עולם ה-Augmented Reality וה-Virtual Reality כמובן נכנס במשחקים, בווירטואל אנחנו רואים בעצם את המשקפיים, הקארטבורד, מאוד זול ומאפשר חוויה מאוד מעניינת לצעירים. ועולם הרחפנים, טווח המחירים פה הוא עצום, הוא באמת נע מסביבות 50 דולר עד רחפנים של אלפי דולרים, אבל לקחנו את הרחפנים הכי נקנים, וגם פה אתם רואים שמדובר בעצם ב-50% חיסכון. האמת טוב, כולנו רואים את זה ברחוב, ילדים הולכים עם הרחפן לפניהם, זה כבר הפך להיות תופעה, ובאמת מי שרוצה למצות את הכסף שהוא מקבל מההורים, מרוויח דמי כיס מהסבא סבתא, רוצה להשתמש בכסף שלו בחוכמה ולמצות את הערך שלו כמה שיותר, אז הם פשוט מחפשים מוצרים יותר זולים. אז מה בעצם, למה הנוער הישראלי קונה באינטרנט? אז בראש ובראשונה בגלל המחיר, 45% ציינו שזה זול יותר. אני יכול להגיד לכם שהנתונים מאוד דומים גם למבוגרים, 42% מהמבוגרים אמרו את אותו דבר. יקר בישראל, ולכן אנחנו הולכים לאינטרנט, כי אנחנו רוצים למצוא את המוצרים יותר בזול. הסיבה השנייה זה המבחר, והמבחר הוא בלי ספק משחק הרבה אצל טינג'רס. אני רוצה מוצר שאין לאף אחד אחר. זאת אומרת, אם אני נכנס לארץ, לרשתות הגדולות, כולם לובשים אותו דבר. אני רוצה עכשיו חולצה שאין לאף אחד, ואת זה אני מוצא רק באינטרנט, כי אני בעצם פתוח לכל העולם. הדבר הנוסף כמובן זה יותר נוח. לנו זה ברור שבני הנוער נמצאים גם ככה בסמארטפון, גם ככה בדיגיטל, הם כבר שם, הם חשופים גם למסר, הם חשופים גם לפלטפורמה שהם קונים ממנה, והם לא צריכים ללכת לחנות בשביל זה. יחד עם זאת, כשאנחנו מסתכלים על הסיבות למה בעצם שמונעות קנייה או חסמי הכניסה לעולם הזה, אתם רואים ש-51% מבני הנוער עדיין מעדיפים לראות את המוצרים בחנות. עכשיו, אני אשלים את הנתון הזה ואני אחזור עליו גם אחר כך, אבל
הם רואים את המוצר בחנות והם קונים אותו באינטרנט. זאת אומרת, הם הולכים ובודקים את המוצר, בין אם זה למדוד או בין אם זה לבדוק, כותבים דגם, מספר קטלוגי, נכנסים לאינטרנט ומחפשים את המוצר אחד לאחד, ושם הם מוצאים את הפערים שהראיתי לכם. המשלוח הוא בלי ספק גם חסם, גם אצל המבוגרים, גם אצל הצעירים. אני בטוח שכל מי שיושב פה והוא מנוסה באינטרנט, היו לו גם חוויות פחות טובות בקנייה באינטרנט סביב קבלת המוצר. ונושא של אמצעי תשלום, שאני חייב להגיד שאותי קצת הפתיע, אחוז הגבוה יחסית, של פחד למסור אמצעי תשלום. תראו, שאני מסתכל על חסמים או על, אתגרים בעולם הזה, אני לא רואה את זה כסיבה שלמה הם לא קונים, אלא אני מסתכל על זה ועליכם כמשווקים, ואני אומר, אם תבינו מה מונע מהם לקנות, תוכלו לגרום להם לקנות. זאת אומרת, אם אני יודע לתת היום חוויה שמדמה איך זה ללבוש בגד, איך הוא ייראה לי על הגוף, או אני נותן ביטחון בתשלום בכרטיס אשראי או בפייפל, או אם אני נותן פתרונות שילוח שהם יותר נוחים למשתמש, אז בעצם אני מבין את הצורך שלו ואני יודע לענות על הצרכים שלו ולקרב אותו אליי. לקוחות שמתנסים ומקבלים חוויה חיובית, כמובן שחוזרים וקונים עוד פעם. אז דיברנו בעצם עד עכשיו על כמה בני הנוער קונים, כמה הם מוציאים ולמה הם עושים את זה. אז בואו נדבר איך הם עושים את זה. אז איפה הכסף? אנחנו רואים שחלק גדול עדיין מהמימון מגיע מההורים. גם פה, ככל שהגיל עלה בסקר, ראינו שפחות מימון מגיע מההורים ויותר מגיע מעבודה. יחד עם זאת, עדיין 48% מסך כל הכסף שמוציאים בני הנוער באינטרנט מגיע מההכנסה שלהם. זאת אומרת, הם עובדים בשביל לפתח עצמאות כלכלית ובשביל שהם יוכלו לקנות את מה שהם רוצים, מבלי לעבור דרך לפעמים הסנן של ההורים, שאני תכף אדבר עליו גם, והוא חשוב לא פחות. אנחנו רואים את זה כמובן מכסף של בר מצווה, עוד מצווה, ימי הולדת, מכיס, וסבא וסבתא יקרים, שגם עליהם אני מיד ידבר, איך הם משתלבים עם בני הנוער בקנייה באינטרנט. שאלת הזה לא אוהב אותי היום, סלחו לי על זה. סליחה? הוא שם. מעולה. בואו נדבר על אמצעי תשלום. אז בעצם ל-50% מבני הנוער כבר יש אמצעי תשלום משלהם. זאת אומרת, הם יודעים לעשות את כל הפעולות בדיוק כמו שאני ואתם עושים. מגיל 16 אפשר לפתוח חשבון בנק בישראל ולקבל כרטיס אשראי. ל-30% יש חשבון בנק, 22 כרטיסי אשראי ו-21 עם חשבונות פייפל. בעצם מה שגורם להם לקנות בכל מקום באינטרנט, איפה שהם רוצים, מה שהם רוצים, בלי שום עקבות בהיבט הזה. חלק גדול עדיין נשענים על אמצעי התשלום של ההורים, זאת אומרת, הם אוספים את המוצרים לעגלת קניות או לווישליסט, יושבים על זה אחר כך עם ההורים, וההורים בעצם קונים את המוצרים שהם בוחרים, בהתאם לתקציב, בהתאם לשיקול דעת של כל הורה, והמוצרים שהוא רוצה שהילדים שלו ירכשו. בואו נדבר על חמשת המוצרים והשירותים שבני נוער קונים הכי הרבה. אז בראש ובראשונה גאדג'טים, מוצרי חשמל ואלקטרוניקה, אחר כך אופנה. אני יכול להגיד לכם, בדיוק כמו המבוגרים, גם פה סטריאוטיפי לחלוטין, הבנים קונים הרבה יותר גאדג'טים ואלקטרוניקה, הבנות קונות משמעותית הרבה יותר אופנה, ראינו את זה גם בקרב גברים ונשים בסקר של המבוגרים. מה שמאוד מעניין אותי זה זה, אקססוריז לחדר, חלק מהעצמאות של הילד, זה הבית, זה המבצר שלו, הוא רק רוצה להגיד צלי מהחדר בכל הזדמנות, והם מרעתים אותו והם משקיעים בו והם עושים את זה באינטרנט, כי גם שם הם מרגישים שהחיסכון הוא משמעותי. והתחום הזה של הזמנת מזון וטייקאווי צומח בארץ בכלל בצורה מטורפת. אני, אתם יודעים, אנחנו רואים נגיד הזמנות פיצה היום, 65-70% כבר, לדוגמה ברשתות כמו דומינוס מתבצעות בדיגיטל, בלי ספק שאצל בני נוער האחוזים האלה כנראה הרבה הרבה יותר גבוהים מאשר אצלנו המבוגרים, אבל אחד התחומים שבכלל צומח בישראל זה זה. אצל המבוגרים ראינו עוד תחומים של חופשות, שבדרך כלל הם אחריות ההורה באמת לרכוש בתא המשפחתי, פחות אצל הילדים, אבל באמת הנתונים יחסית מאוד מאוד דומים. כשאני מדבר על תהליך הקנייה, אז אני בעצם רוצה לראות מה מניע את אותו צעיר לקנות, אז אנחנו רואים ששוב, הנושא של ראיתי בחנות, זאת אומרת, אני מסתובב עם החברים, בקניון, בחנויות, אני הולך, מודד בגדים, בודק גאדג'טים, רואה מה אני רוצה ואז אני בודק אותם באינטרנט. אני יודע שבאינטרנט אני אמצא מחיר זול יותר, ושימו לב שהראשון והשני משלימים אחד את השני, ראיתי בחנות, אחר כך חיפשתי את זה בגוגל, ואחר כך בעצם הלכתי לקנות. כשאני מחפש בגוגל, יש לי כוונה הרבה יותר ברורה, זאת אומרת, אני רוצה לקנות משהו, אני כבר מחפש. אני לא בא בקטע אימפולסיבי של בא לי לקנות, בא לי להתחדש, אלא אני כבר יודע מה אני רוצה לקנות. אני רוצה לעשות זום אין על הקטגוריות האחרות, כי הן
מאוד מעניינות בעיניי גם, הסושיאל מול הטלוויזיה, אז אתם יכולים לראות ש30% אומרים שהם נחשפו דרך סושיאל, פייסבוק, סנאפצ'אט וכן הלאה, אל מול 14% בטלוויזיה. זה ברור לנו, דיברנו על זה גם פה היום, אבל פי שתיים בעצם יותר מונעים בגלל הסושיאל מאשר הטלוויזיה. וזה ברור לנו בתור מפרסמים ומשווקים איפה אנחנו צריכים להשקיע את תקציבי הפרסום שלנו בכל מה שנוגע בעצם לשיווק לבני נוער. עוד דבר מעניין זה בעצם שפירקנו את הסושיאל ושאלנו מה בסושיאל גורם לכם לקנות, אלה התשובות. בעצם הפרסום בסושיאל הוא הגורם העיקרי שמניע את בני הנוער לקנות. אחר כך זה המלצות של חברים, החברים שחולקים מידע ואומרים, תראה, רגע, אני קניתי, בוא תקנה גם, איפה קנית? ואחר כך יש לנו את כל עולם משפיעני הרשת והכוכבים שבני נוער עוקבים אחריהם, ובאמת הם ממליצים להם על מוצרים וחושפים אותם למוצרים חדשים שמניעים אותם לקנות באופן ישיר. אחד הדברים המעניינים זה זה, ואני חושב שזה נתון שיפתיע את כולכם, היינו מצפים שבני נוער שצמודים כל כך חזק לסמארטפון, יקנו גם מהסמארטפון, אבל בפועל זה לא ככה. אנחנו רואים ש-52% מהם קונים במחשב שולחני. עכשיו, בדיוק כמו שאמרתי קודם, התהליך הקנייה בהרבה פעמים מסתיים בהורה. זאת אומרת, הילד נכנס לאתר הקניות, מוסיף את המוצרים לעגלת הקניות או לרשימה מסוימת שהוא מנהל שם, יכולים להיות שם 5, 10, 15 מוצרים, אחר כך הוא יושב עם ההורה, וההורה הוא זה שמעביר את אמצעי התשלום, ולכן יש כאן נקודת בקרה מאוד משמעותית עבורם. אני לא נותן לילד להשתולל ולקנות את מה שהוא רוצה, הוא יכול להכניס לעגלה, הסימנו שיש לי עוד 10 דקות, לא? מעולה, אז עם המוזיקה, בבקשה, חכו עוד 10 דקות, ואז ניתן. אז אני אומר שבאמת בהיבט הזה אנחנו רואים התנהגות שמערבת גם אחריות משפחתית, ואני תכף אדבר על הקניות באמת בתא המשפחתי. עוד אנחנו רואים אחוזים מאוד נמוכים פה בטאבלט שכמעט ולא קיים, אבל לפטופים, תראו, סמארטפון הוא רק במקום השלישי. כשאני מסתכל על אוכלוסייה בוגרת דרך אגב, שליש מהישראלים שקונים באי-ביי קונים באמצעות סמארטפון. זאת אומרת, אנחנו רואים דווקא אצל המבוגרים הרבה יותר קנייה באמצעות הסמארטפון, כי הם בעצם יש להם את השליטה המלאה על כל התהליך. בואו נדבר על קניות משותפות להורים וילדים. אז בעצם שאלנו את הילדים, האם הם ממליצים להורים שלהם לקנות באינטרנט, ו-81% מהם אמרו שכן. כששאלנו את ההורים, האם הילדים ממליצים לכם לקנות, אז 52% אמרו שכן, יש פה פער של 30%. כנראה שהילדים מרגישים שיש להם השפעה הרבה יותר משמעותית על ההורים, וההורים או שהם מתכחשים להשפעה או שבאמת היא לא שם, אבל כנראה שהילדים מניעים חלק מאוד גדול במה שקורה בבית. זאת אומרת, אם כבר לילד יש חשבון באתר קניות, ההורה לא צריך לפתוח עוד חשבון בשביל לעשות את הקניות שלו, אז יש כאן השפעה מאוד ישירה. ולמי שיש ילדים יודע, הילדים די מכתיבים לנו כמעט את כל מה שאנחנו קונים. ועוד נתון מעניין זה בעצם ש-71% מהישראלים בעצם אמרו שהם עושים קנייה משותפת עם ההורים. זה נתון שראינו אותו דומה גם בקרב ההורים עם הילדים וגם בקרב הילדים עם ההורים. זאת אומרת שהשופינג החדש הזה קורה אצלנו בסלון, קורה מאחורי המחשב, קורה מאחורי המסך של הסמארטפון, ואנחנו צריכים לדעת איך להיערך לזה ואיפה אנחנו פוגשים את קהל היעד שלנו. עוד דבר מעניין זה בני הנוער לא רק קונים בעצמם, הם גם מלמדים אחרים לקנות, הם מלמדים את המבוגרים לקנות. וכששאלנו אותם את זה, אז בעצם 50% אמרו שהם לימדו לפחות מבוגר אחד איך לקנות באינטרנט, כש-12% מתוך זה לימדו את סבא או סבתא, שבעיניי זה דבר מאוד מדהים, כי אני זוכר שאני הייתי ילד, סבא וסבתא לימדו אותי דברים. והיום הילדים כל כך מתקדמים ביפר על פני ההורים שלהם, והסבים והסבתות שלהם, והם אלה שלפעמים גורמים למבוגרים בכלל להיכנס לקניות באינטרנט. הילד אומר להורים, מה, אתה פרייר שאתה קונה בחנות? אני קונה את זה בזול, אני יודע לעשות צרכנות יותר חכמה מההורה. אז איפה הם קונים? אז כמו שאמרתי קודם, אנחנו רואים בעצם נטייה מובהקת של הצעירים לקנות באתרים בינלאומיים. זה מתחבר לי גם לגודל הקניות, אמרנו 85%, אנגלית היא לא חסם בשום צורה לקנייה באינטרנט. ואנחנו רואים רק 25% באתרים מקומיים. כשנשווה את זה לאוכלוסייה הבוגרת, אז גם פה אנחנו רואים שבעצם המבוגרים, 60% מהם קונים באתרים בינלאומיים ו-40% בישראל. אני יכול להגיד לכם שמסקר שערכנו לפני שנתיים אצל המבוגרים, זה היה 50-50. בשנתיים האחרונות יותר אנשים קונים בחול לעומת הארץ, למרות זה שאנחנו שומעים שנפתחים פה הרבה אתרי קנייה.
אתם יכולים לנחש לבד מה הסיבה, מחיר. כמו המבוגרים, גם הצעירים רוצים מחיר טוב יותר, והם מבינים שהם יכולים לקבל את זה מחול. כששאלנו אותם איפה הם קונים, אז אני שמח להגיד שהצעירים מכירים אותנו היטב, אוהבים לקנות אצלנו, ולחצי מהצעירים בגילי 12 עד 17 שקונים באינטרנט יש חשבון באי-ביי. יניב סיפר על שיתוף הפעולה שהיה לנו יחד עם אוסם ומנה חמה הקיץ. חייב להגיד לכם שהקהל הזה הוא קהל מדהים. ואני חושב שכל מי שבא לפה היום, בא לפה מסיבה מסוימת, כי אתם מבינים את הערך של שיווק לבני נוער. אז יש מי מכם שמשווק מוצרים מובהקים לילדים ולבני נוער, אבל יש מי שמשווק מוצרים שמלווים את הלקוח לאורך כל חייו. ולקוחות שמתחברים למותג כשהם צעירים, הם נשארים לקוחות נאמנים למותג הזה ולמוצרים האלה גם כשהם מתבגרים. ובעיניי, לראות את הנתונים האלה של הסקר, זה היה פשוט מדהים. כי כזאת אוכלוסייה חזקה וטובה, שכל כך מעורבת בדיגיטל וכל כך מעורבת בסושיאל, ועם כל מה שתגידו על קניות בחול, וכל מה שתגידו על איך עד שמגיע, והדואר, וזה התעכב, ולקחו לי ועשו לי, זה עדיין לא מונע מהם בעצם להעז, ללמוד, ולהפוך להיות צרכנים כל כך מתוחכמים. אז בעיניי לי יש לקוחות שבעצם ערך החיים שלהם אצלנו בפלטפורמה הוא עצום, והם יהיו המבוגרים שיקנו איתנו, והמבוגרים שיקנו עם הילדים שלהם איתן אצלנו. אז אני רוצה לסכם בעצם את התובנות מכל המחקר הזה שעשינו והנתונים שאוספנו. אז ראינו שבני הנוער הישראלים בעצם מהמובילים בעולם עם 85% מהם שקונים באינטרנט. ומדברים על למעלה מחצי מיליון צעירים ישראלים שכבר קונים באינטרנט בממוצע פעמיים בחודש. כמו המבוגרים, גם הצעירים מודעים ליוקר המחיה. אנחנו לפני 5 שנים היו המחאות הגדולות, בדיוק באוגוסט לפני 5 שנים, ואנחנו לא רואים שינויים משמעותיים במחירים בארץ, אבל אנחנו כן רואים את הנדידה הגדולה של ישראלים לקנות מחול. ראיתם את הנתונים גם אצל צעירים וגם אצל מבוגרים, והמחיר הוא בלי ספק ימשיך להיות אחד הגורמים המרכזיים, אם לא המרכזי ביותר לקניות באינטרנט. והם מתנהגים כמו צרכנים מקצועיים, זאת אומרת, הם משווים מחירים, הם לוקחים החלטות שקולות, והם לא מתנהגים באימפולסיביות. הנתונים, כל הנתונים בעצם מופיעים, המצגת המלאה, ויש עוד נתונים שלא הצגתי מפאת קוצר הזמן. אם אפשר להעביר לי שקף קדימה, כי עוד פעם זה לא עובד, תודה רבה. אז המצגת כולה נמצאת בסליידשר, סליידשר זאת פלטפורמה של מצגות, שבעצם יש שם את המצגת הזאת ועוד מחקרים והרבה חומר שלנו שהכנו בשנים האחרונות על אי-קומרס. מזמין אתכם לפנות אליי, לשאול אותי, אנחנו, האוכלוסייה הזאת מאוד יקרה לנו, אנחנו חוקרים אותה כי היא מאוד מעניינת אותנו כלקוחות, ובכלל אנחנו שמחים להיות מעורבים באקוסיסטם הישראלי של האונליין, שמי מכם שיודע ועובד בזה מבין את גודל העוצמה שיש לזה ואת הפוטנציאל. תודה רבה לכולכם, שיהיה המשך יום טוב.